אלה הן ה-QCY-T13ANC, אוזניות הטרו ויירלס הכי משתלמות שיש כיום, לדעתי. הן עולות רק 17 דולרים והן מפיקות איכות סאונד מעולה יחסית לאוזניות שנמכרות במחיר כזה, ובנוסף הן מגיעות עם עוד כמה פיצ'רים שבכלל לא ציפיתי למצוא באוזניות כאלה. יש להן עיצוב מרשים ומראה אלגנטי, ונראה כי החברה לא חסכה כאן באיכות החומרים שמהן הן עשויות. בנוסף הן יושבות בתוך האוזן בצורה טובה, ולא קרה לי מצב שהן החליקו החוצה בזמן הליכה או כשהזזתי את הראש. ה-T13ANC מגיעות עם 4 מיקרופונים מובנים לסינון הרעשים האקטיבי, שלמען האמת עובד בצורה לא לא רע בכלל, וגם מעניקים איכות שיחה נהדרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, שומעים אותי טוב? כן, שומע אותך טוב. כי אני עכשיו מקליט את זה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, שומעים טוב? כן, שומעים טוב, שומעים נהדר. בנוגע לסאונד, באמת שהופתעתי לטובה, במיוחד מהאמצעים והגבוהים, מהבאס קצת פחות, הוא לא כל כך עמוק, אבל הוא קיים. שוב, לאוזניות במחיר כזה, הסאונד מעולה לדעתי. חוץ מכל מה שהזכרתי כאן, הן גם תומכות בבלוטוף 5.3, יש להן אפליקציה יהודית עם אפשרויות שמופיעות בעברית לא כל כך ברורה, שמאפשרת להפעילו לחבות את סינון הרעשים, לראות מה מצב הסוללה בשתי האוזניות, לעבור בין מצבי הסאונד השונים, והיא מציעה עוד מגוון אפשרויות. בגזרת הסוללה הן מציעות זמן ניגון של עד 7 שעות בטעינה בודדת, כשסינון הרעשים קבוי כמובן, או עד 30 שעות של זמן המתנה. הלינק לאוזניות מחכה לכם בפרופיל שלי.